שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של אושר. השאלה שנשאלתי, בן אדם שואל, איך אני יכול לדעת האם אני מאושר כן או לא? הרבה אנשים בעולם מבטיחים אושר, תעשה ככה תהיה מאושר, תעשה ככה תהיה מאושר. והשאלה הנשאלת היא, זה נניח שאני אעשה ככה ואני ארגיש טוב, האם אני באמת מאושר? בן אדם שואל את עצמו, האם אני מאושר או לא מאושר? והשאלה החדה יותר זה בעצם כיצד ניתן לדעת אם אדם מאושר או לא, מהו המבחן שבודק האם האדם מאושר כן או לא. והתשובה לשאלה הזאת יותר פשוטה ממה שנדמה. אז קודם כל נתחיל מהסוף. אם אתה שואל את עצמך אם אתה מאושר כן או לא, אז אתה לא מאושר, או אתה לא מאושר מספיק, או אתה לא באמת מאושר. מאושר אתה אולי רוצה להיות מאושר, מתקרב להיות מאושר, בדרך להיות מאושר, אבל מאושר אתה לא. כי אם היית מאושר, לא היית שואל את עצמך אם אני מאושר. מאושר הוא זה שהפסיק לחפש את האושר. למשל, למה הדבר דומה? לאדם רעב או אדם צמא ששותה מים או שותה משהו, מרווה את סימונו וממילא הוא מפסיק לחפש. הוא מפסיק לחפש את השתייה. בן אדם רעב, אכל, מפסיק לחפש את האוכל. איך נדע אם אתה שבע או לא? לפעמים אתה מחפש אוכל, אם אתה ממשיך לחפש אוכל, כנראה שאתה לא שבע. יכול להיות שאתה לא שבע רגשית, יכול להיות שאתה לא שבע פיזית, אבל בעיקרון, אם היית באמת שבע מכל הבחינות, לא היית ממשיך לחפש אוכל. אתה מחפש את האוכל כי אתה לא שבע. עכשיו, בפועל אני רק יוסיף, כי יש אפשרות שבן אדם גם יחפש את האוכל, זאת אומרת שגם בן אדם יחווה שחסר לו משהו, ואף על פי כן הוא יהיה מאושר. אבל בעיקרון, ברמה העקרונית, הדרך לדעת האם אתה מרגיש טוב בשלמות, האם אתה באמת מרגיש טוב, איך שאומרים, זה האם אתה עדיין מחפש להרגיש יותר טוב. כי יש ישות אחת בעולם שאי אפשר לרמות אותה. את מי אי אפשר לרמות? את הלב. בן אדם לא יכול לרמות את הרמה הרגשית שלו. כל בני האדם בעולם, לא משנה מה תיתן להם, הם אף פעם לא יהיו מאושרים. לא משנה. תן לו ככה, תן לו ככה, תן לו ככה, הוא אף פעם לא יהיה מאושר. אין אפילו, ולא רק שאף אחד לא יהיה מאושר. כל בן אדם יכול לשבת עם עצמו, ופשוט לשאול את עצמו, מה הדבר שאם יהיה לי אותו, אני יהיה מאושר? אפילו בתיאוריה. נניח שכל האפשרויות זמינות עבורי. איזה דבר, אם יהיה לי אותו, אני יהיה מאושר? והם צריך לשאול את עצמו, מה יכול לקרות תיאורטית, לא יצויר שיהיה לי שלוש משאלות, או משאלה אחת. ועכשיו אומרים לי, תבקש דבר אחד, מה שאתה מבקש, כל דבר נותנים לך. בן אדם אומר, אני אבקש להיות מאושר. אבל שואלים אותך עכשיו שאלה, מהו אותו דבר, מהי אותה מציאות, שאם היא תהיה, אתה תהיה מאושר? איזה מציאות תהפוך אותך למאושר? בן אדם שיתבונן על הדבר הזה, הוא יראה שאין דבר כזה. כל מציאות שלא תהיה, אתה תמיד תמשיך לרצות יותר טוב. מסקנה, מה יהפוך אותך למאושר? שתפסיק לחפש את האושר. שואלים אותך, מה לתת לך? תתנו לי פטור מלרצות להיות מאושר, תתנו לי פטור מלחפש תמיד יותר טוב, כי הסבל של האדם בחיים נובע, החוסר עושר, החוסר שקט הנפשי, שהוא תמיד רוצה יותר טוב. אני רוצה יותר טוב, ורוצה יותר טוב, ורוצה יותר טוב, וגם אם יהיה לאדם את כל העולם ומלואו, הוא תמיד ירצה שיהיה לו משהו יותר טוב. ובנוסף לכל זה, יש מצרה נוספת, שהוא גם תמיד יפחד שיהיה לו פחות טוב. כל בן אדם בחיים, שאתה נותן למישהו מתנה, אתה בעצם נותן לו גם דבר רע. למה דבר רע? כי עכשיו גרמת לו לאסוף עוד פחד. כל דבר טוב שיש לאדם בחיים, יש בו גם דבר רע. כי אתה בעצם מפחד לאבד את הדבר. כי אם זה טוב עבורך, ואתה מרגיש טוב מהדבר הזה, זאת אומרת שבעצם אתה תרגיש פחות טוב בלי הדבר הזה. אז אוטומטית יש לבטוחך, עכשיו חשש, אולי אני אבד את הדבר הזה, כי הטוב שלך תלוי בדבר. טוב שהוא תלוי בדבר. והרעיון הוא שמבחן האושר הוא האם הפסקת לחפש את האושר, כן או לא. מה זאת אומרת להפסיק לחפש את האושר? פירושו שאדם חי את החיים בלי לחפש את האושר. כמו שחתול הולך, אוכל, שותה, בלי, הוא לא מחפש את האושר, לפחות כלפי חוץ זה לא נראה שהוא מחפש את האושר, או ברווז ששט על גבי המים, או דג, או ציפור שעפה באוויר, היא לא מחפשת את האושר, היא עכשיו מחפשת מזון, אבל את האושר היא לא יודעת מה זה אושר. זה נקרא שהוא מאושר. האדם צריך להגיע למצב שמבחינתו המילה אושר תהיה מילה בלתי ברורה. מה זה אושר? על מה אתה מדבר? אין לי מושג על מה אתה מדבר. אושר? לא יודע מה זה אושר, אין לי מושג. כי אין לזה שום משמעות בכלל. אושר או לא אושר, אני חי את החיים טוב, ומה אכפת לי אם אני מאושר או לא מאושר? אין לי בכלל משמעות למה זה מאושר. אין לזה שום משמעות. ועכשיו בן אדם אומר, טוב, אז איך אני עושה באמת את הדבר הזה? כי אני רוצה לחדד. בדבר הזה לא יעזור שקרים. זאת אומרת, בן אדם יכול להגיד, טוב, מעכשיו אני חי את החיים, אני לא לחפש את האושר, אבל זה לא יעבוד לך. כי לא לחפש את האושר זה תוצאה של משהו אחר. זאת אומרת, אין שום דרך קיצור ש...
שבן אדם יכול להביא את עצמו בשקר כלשהו לא לחפש את האושר. בן אדם יכול להגיד, טוב, מעכשיו אני לא לחפש את האושר. אבל אין דבר כזה, אתה תמיד לחפש את האושר. שבן אדם ינסה, נראה אותך יום אחד מנסה לא לחפש אושר. יום אחד נראה אותך חי ולא, אכפש, ולא מחפש תמיד יותר טוב. שתעשה איזה משהו ובאמת תהיה מרוצה ממנו. דבר אחד, תעשה דבר אחד בעולם שתהיה מרוצה ממנו בשלמות. אחד, לא משנה מה. קח דבר אחד בעולם, תגיד לעצמך, הנה, מזה אני מרוצה בשלמות, אני לא חושב שיש משהו יותר טוב מזה. לא רק שאני לא חושב שיש משהו יותר טוב מזה, שאפילו תורטית לא יכול להיות משהו יותר טוב מזה, שאני בתוך תוכי חווה שלמות אין סופית מהדבר הזה. אין סוף של שלמות בדבר הזה. בן אדם שיעשה את זה יראה שאין, אין אפשרות. אתה לא יכול לחוות שלמות אין סופית בכוחות עצמך. אתה לא יכול להגיד, טוב, מעכשיו אני אחווה שלמות אין סופית. והדרך היחידה של האדם להביא את עצמו למצב שהוא באמת לא מחפש להרגיש יותר טוב ושהוא לא מפחד להרגיש פחות טוב, זה רק על ידי שהאדם מחפש את האמת הפנימית של עצמו ושל המציאות ומגיע להשתוות. מה זאת אומרת? בן אדם שישאל את הסיבה שהאדם רוצה יותר טוב ולא רוצה פחות טוב, זה רק בגלל שהוא חושב שיש יותר טוב, שהוא חושב שיכול להיות יותר טוב ושהוא חושב שיכול להיות פחות טוב. ומה זה, כי אם האדם היה חושב לא יכול להיות יותר טוב ולא יכול להיות פחות טוב, ומילא לא שייך לרצות יותר טוב ולא שייך לרצות פחות ולפחד מפחות טוב. והסיבה שאדם חושב שיש יותר טוב וחושב שיש פחות טוב, זה רק בגלל שאדם חושב שיש טוב ושיש רע. כי אם הכל אחד, אם הכל רע באותו מידה, אם הכל טוב באותו מידה, אז לא שייך לרצות יותר טוב, לא שייך לרצות לא לפחד מלהרגיש פחות טוב. ומי שרוצה להגיע להשתוות, פשוט צריך לקחת את כל מה שנדמה לו כטוב, את כל מה שנדמה לו כרע, ולשאול את עצמו מי החליט שזה טוב וזה רע. למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? מה הסיבה שלזה אני קורא טוב ולזה אני קורא רע? מה הסיבה? למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? בן אדם שיעשה את זה מספיק פעמים, הוא יגיע לשורש הרצון העצמי של עצמו, ויגיע להשתוות, והוא יבין שמצד האמת, למרות שזה טוב וזה רע, למרות שהאש שורפת ואני אברח ממנה, למרות שכשאני רעב אני אוכל, למרות שכשאני צמא אני אשתה, אבל אף על פי כן, מצד האמת שניהם טובים באותו מידה, ואז ממילא, האדם מגיע להשתוות, שבה הוא לא רוצה יותר טוב, ולא מפחד להרגיש רע, ואז הוא מפסיק לחפש את האושר. והדבר הזה צריך להיות אמיתי, צריך לבוא מבפנים. בן אדם צריך לחפש את האמת, לשאול את עצמו תמיד על כל דבר, מי החליט שזה טוב וזה רע? למה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? אני רוצה את זה כי זה טוב, אני לא רוצה את זה כי זה רע, אבל למה? למה אני החלטתי שזה רע וזה טוב? באיזה סיבה? ועכשיו אני רוצה רק להוסיף עוד משפט קטן. גם אחרי שהבן אדם יבין שהכל אחד, גם אז הוא ירצה להרגיש איתו יותר טוב ויפחד להרגיש רע. אבל זה יהיה רק בפרספקטיבה החיצונית. כי בעולם שלנו יש טוב ויש רע. יש ימין ויש שמאל, יש לפני ויש אחרי, יש נפרדות. אבל בפנימיות, בתוך תוכו, זה אחד. כי כל המקומות כולם נמצאים באותו מקום. כל הזמנים מתרחשים באותו זמן. הכל זה אחד בסופו של דבר. והרעיון הוא שבפנימיות יש לאדם את השקט הנפשי המוחלט שאין דבר כזה, אין שום משמעות לאושר עבורו. אין אושר, מה זה אושר? הכל אחד בכל מקרה. אבל בחיצוניות יש לנו את הטוב ואת הרע. והרעיון הוא שהמבחן של האושר, אתה רוצה לדעת האם אתה מאושר כן או לא? פשוט תשאל את עצמך, האם אני עדיין ממשיך לחפש את האושר? ברגע שמישהו מבטיח לך איזה משהו בחיים, אומר לך, אם תעשה את זה ואת זה, תהיה מאושר, תשאל אותו. וכשאני אעשה את זה ואת זה, אני אפסיק לחפש את האושר? האם אז אני כבר לא אחשוב שיש משהו יותר טוב? האם אז אני אמשיך לפחד שאולי יקרה לי פחות טוב? האם אני אפחד להיות לא מאושר? אתה מבטיח לי אושר, אבל כשיהיה לי את זה, האם אני עדיין תמיד ארצה יותר טוב? כי אם כן, אני לא מאושר. כי אם בן אדם חושב שיש יותר טוב, הוא לא מאושר. ואם בן אדם חושב שיש פחות טוב, גם אז הוא לא מאושר. ושלא יעבדו עליכם, איך שאומרים. אם אתה שואל את עצמך, האם אתה מאושר כן או לא, אתה לא מאושר. אם אתה שואל את עצמך, האם יש יותר טוב, זה אומר שיש יותר טוב ואתה לא מאושר. אם אתה מחפש יותר טוב, אתה לא מאושר. אם אתה מפחד להרגיש פחות טוב, אתה גם מאושר. זאת אומרת, גם אם אתה חושב שיש פחות טוב, גם אז אתה לא מאושר. והעיקר זה בן אדם לחפש את האמת, להביא את עצמו למצב שהבין שהכל אחד, ובמילא הרצון שלו להיות מאושר ייעלם. ושיהיה לכולם המשך יום של אושר אמיתי.